פרק ח. מי כהחכם ומי יודע פשר דבר? חוכמת אדם תאיר פניו, ועוז פניו ישונה. אני פי מלך שמור, ועל דברת שבועת אלוהים, אל תבהל, מפניו תלך, אל תעמוד בדבר רע, כי כל אשר יחפוץ יעשה. באשר דבר מלך שלטון, ומי יאמר לו מה תעשה? שומר מצווה לא ידע דבר רע, ועת ומשפט ידע לב חכם. כי לכל חפץ יש עת ומשפט, כי רעת האדם רבה עליו, כי איננו יודע מה שיהיה, כי כאשר יהיה מי יגיד לו? אין אדם שליט ברוח לכלוא את הרוח, ואין שלטון ביום המוות, ואין משלחת במלחמה, ולא ימלט רשע את בעליו. את כל זה ראיתי, ונתון את ליבי לכל מעשה אשר נעשה תחת השמש, עת אשר שלט האדם באדם לרע לו. ובכן ראיתי רשעים כבורים, ובאו וממקום קדוש יהלכו, וישתכחו בעיר אשר כן עשו, גם זה הבל, אשר אין נעשה פתגם מעשה הרעה מהרה, על כן מלא לב בני האדם בהם לעשות רע. אשר חוטא עושה רע מעט ומאריך לו, כי גם יודע אני, אשר יהיה טוב ליראי האלוהים אשר יראו מלפניו, וטוב לא יהיה לרשע, ולא יאריך ימים כצל, אשר איננו ירא מלפני אלוהים. יש הבל אשר נעשה על הארץ, אשר יש צדיקים אשר מגיע עליהם כמעשה הרשעים, ויש רשעים שמגיע עליהם כמעשה הצדיקים. אמרתי שגם זה הבל. ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח, והוא ילבנו בעמלו ימי חייו אשר נתן לו האלוהים תחת השמש. כאשר נתתי את ליבי לדעת חוכמה ולראות את העניין אשר נעשה על הארץ, כי גם ביום ובלילה שינה בעיניו איננו רואה, וראיתי את כל מעשה האלוהים, כי לא יוכל האדם למצוא את המעשה אשר נעשה תחת השמש, בשל אשר יעמול האדם לבקש ולא ימצא, וגם אם יאמר החכם לדעת, לא יוכל למצוא.